זיכרון. אני יליד הארץ, הבן שלי דור שמיני פה בארץ, ולמרות שעשרות שנים חייתי בארצות הברית, באנו באופן מיוחד שהשרשרת לא תנותק, והוא יוולד בארץ ויהיה דור שמיני, שמו אריאל. אז יש לי בת שנולדה בארצות הברית, ובן שבאנו באופן מיוחד שהשרשרת לא תנותק. בצורה טלגרפית, או כפי שאומרים את זה בארצות הברית, elevator speech, כשהייתי בצבא, הייתי בנחל מוצנח, הייתי בקיבוץ באותו רגע, קראתי ספר מאוד מעניין. הספר היה זעקת האימהות, שהשפיעה עליי לדורות. ראיתי מה קרה בצרפת במאה ה-18, אם אני לא טועה, מגפה שמאות אלפי אנשים מתו ממנה. וכשגמרתי את הצבא, אז אבי זל שאל אותי, תגיד לי בני, מה אתה מתכונן לעשות אחרי שאתה גומר את הצבא? אמרתי לו, אבא, אני רוצה ללמוד רפואה במחקר הרפואי. אז אבי אמר לי, זה דורש המון המון אמצעים. ונוסף לכל הצרות, אמרתי לו, אני אוהב אומנות, אני אוהב את הצבע שבחיים. אז התגובה של אבי הייתה, בני, קודם תלמד מקצוע, אחר כך תלמד אומנות. בשנת 65, בפעם הראשונה שהתחלתי כבר ללמוד באוניברסיטה המקומית בבר אילן פה, כעבור שנה אמרתי לאבי, אני יוצא לארצות הברית, ואז זכרתי מה שאבי אמר לי, למדתי כלכלה בינלאומית, אבל במקביל גם למדתי אומנות אצל גורו, מורה מעולה מארצות הברית, יליד יוון. אני באתי בעבר מבית מסורתי. כשהייתי בכותל, אמרתי, מה כל אחד מבקש מהכותל? ואז התחלתי לצייר כמה דברים שקשורים בכותל. אחד מהם זה ילד קטן שעכשיו, מבית רבן, רק עכשיו כנראה למד לכתוב. ופה אתה רואה, הוא הולך עם הסבא ליד הכותל, והוא מבקש מהסבא, רק רגע אחד, אני רוצה לכתוב, גם כן רוצה לשים את הצטלה שלי בכותל. אז אותי עניין לראות מה כותב ילד קטן, בן, אני יודע, בן 5-6, רק עכשיו למד לכתוב, מה הוא מבקש מהכותל. אני מצייר בבית, פה זה הכיסא שלי, פה זה כאן הציורים. כפי שאתם רואים, אני עובד על 5-6 תמונות בעת ובעונה אחת כדי לתת להם לנשום ולתת להם להתייבש, ואחר כך קל לי לעבור הרבה שלבים על התמונה, וזה מה שאתם רואים פה. ולכן השיטה הזאת, שימו לב, שאם למרות שזה על בד, אני לא מותח את זה. אם לא הייתי מותח, לא הייתי יכול להחזיק בחדר כזה 300 תמונות. ומה שאתם רואים פה, רק על השולחן הזה, שלוקח, אני יודע, 4 סנטימטר, יש פה למעלה מ-100 תמונות. 100 תמונות בגלריה, אתם יודעים בדיוק כמוני, שזה כנראה 3 תערוכות או משהו, לפחות 3 תערוכות.
כפי שאתם רואים, אני מצייר באקריליק ולא בשמן. ואני מצייר באקריליק, כי האקריליק מתייבש מהר מאוד, ושמן, אילו הייתי צריך לצייר, הייתי צריך לחכות חצי שנה בין שלב אחד לשני, ואין לי את הסבלנות הזאת היום. התמונה הזו, דרך אגב, וזאת התמונה האורגינלית, היא אחד מהפייבוריט שלי. למה? תסתכלו על התמונה, פה אני מניח שהאנשים האלה עם החיוך השובבני הזה שלו, בגיל כזה, 80 פלוס, אני יודע, נותן לה מתנת יום הולדת עם נר, ותסתכל איך היא מכניסה את הידיים לתוך העיניים מרוב ככה השתוממות מהדברים האלה. אז הדבר הזה, להכניס את המצב הזה שאישה ככה מופתעת מהדבר הזה, זה נורא מצב, והחיוך, או החצי חיוך, אז זה לא תמונת פורטרט. בכוונה עשיתי אותו איש מרות, אני רואה עם כובע מרות, כובע וזה, לא רציתי שהוא יצא מ-5th Avenue. רציתי את השמחת הנעים הזאת להראות בתמונה. Well, he loves what he does, and whenever we're out, he's always looking for pictures to take, you know? Wherever we travel, he's taking pictures. And it's interesting, I mean, he didn't start off as an artist, that wasn't his first profession, but he was always involved in art and lessons and things like that. So when we thought of retiring, I mean, he had something. The hobby became the profession and you kind of switched. And he's always painting, always finding something new. You can see by his work that he's involved with different themes. They can be people, animals, landscapes, he's involved in all of it, but you see what he does. And he's happy, that's the most important thing. You know, when you're happy, double meaning. I mean, you know, it's something when you start off as a painter or an artist, but he always knew his grandfather was an artist too. So I don't know, it was there. And when he started taking lessons, when he was in graduate school, and he wasn't in the arts necessarily, he was an economist, but he started taking lessons with a very fine painter, artist that he respected, an older person, who was really a mentor as much as a teacher. I think this was the beginning, and he just continued, never stopped. אני את צביקה הכרתי דרך בנצי בעלי, הם היו חברים בצבא, ובעצם רק כמה שנים מאז שהוא עלה לארץ. אבל בנצי הכיר אותו ממש, הוא יודע את האופי שלו, ויש לו איזו רכות כזאת פנימית, איך שהוא מדבר, איך שהוא מספר, שקט כזה, תבונה, חוכמת חיים, בכלל זה מה שקורן ממנו ואני רואה. הוא אולי יודע עוד כמה סודות שלו שאני לא יודעת.
תספר לי מאיפה אתה בעצם מכיר את צבי, ממתי ומאיפה? אני מכיר את צבי כבר כ-60 שנה, קצת יותר. היינו בבני עקיבא, הוא היה בסניף תל אביב, אני בסניף פתח תקווה, אבל היינו נפגשים, הסניפים היו נפגשים בדרך כלל, אבל הכירות יותר קרובה הייתה בצבא, שירתנו יחד בנחל. אתה ידעת על כל הקשר שלו לאומנות כל השנים? לא. ממתי? האמת היא שאת הקשר שלו לאומנות אני יודע רק מאז שהוא בא לארץ, לפני שהוא חזר ארצה, לפני שהוא עלה ארצה בחזרה, אז נפגשנו בתל אביב, ואז הכרתי אותו, את הקטע האומנותי שלו, כי אחד הציורים שהוא הראה לי לראשונה, זה היה הציור עם הרב והילד, הסבא והנכד, כי הסבא מאוד דומה לרב של הגרעין שלנו, פחות או יותר בפנים, אז זה היה זה, וגם זה היה כרטיס הביקור שלו, אז ככה בעצם התוודעתי בפעם הראשונה לציורים שלו. מה שקורה כשמסתכלים על התמונות של צביקה, זה עושה לך אסוציאציות שלך פרטיות לכל מיני דברים, לכל מיני מקומות שהיית, שנגעת, שהירחת, וזה הכיף.